דיברתי איתו בלילה ללבנון. אמר לי ביום ראשון אני יוצא לקורס קצינים. והיה לי הלם בבוקר לשמוע עולים במדרגות הרבה רגליים. זה אותם רגעים אי אפשר לשכוח. ואז הבשורה הקשה ביותר שעברתי. לא רבים יודעים, אבל שר התקשורת הוא אח שכול. הבוקר, רגע לפני תחילת אירועי יום הזיכרון, הוא פקד את קבר אחיו אלי בבית העלמין הצבאי באוספיה. 33 שנים עברו מאז אותה דפיקה נוראית על דלת ביתה של משפחת קרה בקרמל. היה בלבנון, הוא בעצם תוך כדי שירותו בגזרה המזרחית, הוא נהרג בדיוק לפני הנסיגה האחרונה שהחליט עליה רבין בזמנו הראשונה, ובעצם איבדתי פוטנציאל של קודם כל גיבור ואח שמאוד היה חשוב לי. במשך כל הקריירה הפוליטית שלו, הנוכחות של אלי לא נפקדה אף פעם. המחשבות, הזיכרונות ואולי גם הרצון להצליח ולהגיע הכי גבוה שרק אפשר, כדי שאלי, שמביט מלמעלה, יהיה גאה באחיו הגדול. אלי לקח לי גם את אבא ואמא, זה לא הלך לבד. בכל אירוע, אתה מסתכל מסביב, אתה רואה שאתה לבד. מזל שלי, שבעצם עם ישראל כולו מחבק אותי כמו משפחה. הוא הלך כי השאיר אותי פה, וציווה עליי להמשיך אותה דרך בעצם. ביום הזיכרון שוב מוזכרת ברית הדמים בין העם היהודי לדרוזים. הם מעדיפים ובצדק לקרוא לזה ברית חיים, אבל העובדה שמחר נחגוג 70 להקמת המדינה היא בין היתר בזכות אחינו הדרוזים שנלחמו ועדיין נלחמים למען המשך קיומה של ארץ ישראל.